טבע והכל כולל הכל, ולא לפחד, פרנגיש ג'אנג. מה יש לו? איפה את? תחזיקי. מה יש להם? מה יש להם? מישהו נתקע. איך? מה יש להם נתקע? רדיה. לא נוסע לו? לא נוסע. איפה את? פרנגיש. פתוח, לא נתקע. היי, עקפה אותנו. את תיק במקום חמוד? כן. לא, זה שאלה. בוא נגיש, תחזיקי. בסדר? שף, בוא ששף. תיק שלי במקום? אלי, מהר, אבא, אבא, אבא.